אתה 144? לא, נראה לי אתה התבלבלת. אני מנתק, נדבר במשחק. יאללה, ביי. Welcome to Blackout, soldier. The match is about to start. הלו. Time for the mission. Get ready. من وين انت؟ قولي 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 Might be some good supplies this way. بيري بيري First blood. גרי, איפה אתה? אתה פה במשחק? מה זה המשחק הזה, לא אחי? יודע, בסדר. מה קרה? מה זה, אחי? איפה זה? מה, איתורן? הנה, אני לקחתי אותו. לא יודע, אני גם לא לקחתי כלום, הוא הביא לי את האיתורן לבד. נראה לי מה מרוב זה, שאני... תגיד לי? מה זה, מסוק, מטוס? מה זה המשחק הזה? למה, מה איפה זה, אתה? לא מסוק? הבנתי. מה זה? אני מספר אתה- 4. אתה- נו, אז תצא מהאזור הזה, אחי. אתה רחוק. לא יודע מה זה, בוא נצא, תעשה את המשחק כמו פסק, מה זה? רגע, אני בוא לאסוף אותך, רגע, נכנסת לאיזשהו אזור, אחי. לא, המשחק אתה עצמו גם להיות איזה... אתה בנמל, אחי, בגלל זה. קשה לצאת משם, עכשיו אני בא אליך. לא, אבל למה אתה לא נותן את זה, אחי, מה? מה? אתה יודע, הדבר אתה הזה את הרחפן, את האיתורן, את הדברים האלה. כאילו לקחת את זה, אתה צריך לקחת את זה בהתחלה. אין, אני אומר לך, זה מה שאני אומר לך, שזה לא היה גם את ההתחלה של זה, הבנת? כן, יכול להיות שפנו מהר. כי זה משחק אחר, אחי, יש לי פה גם, אתה יודע, הוא מוזר לי כזה, יש לי פה גם את הסוג של מטוס כזה בצד. בדקתי את זה, וזה, אתה יודע, התחיל פתאום פצצות, וזה לא יודע מה זה. כן, הוא בחר לך לבד. בסדר, לא נורא, בוא נשחק ככה, רגיל, אחי. הנה אתה, אני בא אליך, תקעלו. Airdrop is coming. רואים את התאר, רואים.
יש פה דברים טובים. כן, בגלל זה אותי פה, מה אתה חושב? There might be some good supplies יש this לך, בוא ניקח אותך לשם, בוא עם האופנוע. בוא, יש שם מלא נשקים, מלא זה. איפה זה היה? איפה המבנה? יש פה מישהו. הרגת אותו? airdrop has been delivered. כן. יאללה בוא. איפה זה היה? Fire sale start in 1 minute. Enemies have been here. Roger that. בוא, דני, מה איתה? עוד שנייה יריד איתך, ידענו. מה זה המפה מגעילה הזאת, קריב? ראית את המפה? תצא מפה. תצא, קח שמאלה, איפה אתה הולך? כן, פה תיקח ימינה. זהו, תחכה את הגשר. זהו, איפה אתה נוסע? The airdrop is coming. היי, תראה, הם בדרך כלל פה, אתה מבין? Time for a fire sale. איפה אתה נוסע אבל? לגשר, מה חוץ לגשר? בסדר. כן, פה תיקח ימינה. הם יכולים להיות פה גם בגלל זה. יכולים להיות פה גם, אתה מבין, פה בצד שמאל. הבנת? לוק, There might be some good supplies this way. זה טריקה. Roger that. There might be some good supplies this way. נראה כמה איזה אחד. לא, הוא הכל טוב, מחר, למה הוא כאילו יש לו כסף לקסה? הוא כאילו לקחת ממנו כסף? Everything is fine. Never mind. הכל טוב, מחר אחי. או שאם אתה יכול תיקח ממנו עכשיו, ומחר אני כאילו, אתה יודע, תחזיר לו מחר, אני יודע, מה שלא אחר. איפה אתה וירי? בואנה, מה זה? לא, מה? הנה אני רואה אותך בסדר. מה אתה אומר אחי? איפה, הלוואי. אני יכול לדאוג לביט, אבל אין לי כוח עכשיו לבקש טובות. מפאק, הוא הביא לי מקודם כסף, הבאתי לו כאילו את ה-200. והוא הביא לי 400, כאילו עברה של 600 שקל. The airdrop is coming. וואי, איזה דריסה הוא הולך לקבל, איזה דריסה. איזה אחד פה, דרסתי אותו. אבל הוא לא מת הזין הזה. Airdrop has been delivered. או, יש לו דברים טובים. יש פה עוד אחד. עוד אחד. יש פה עוד... אחד עכשיו, תראי. אתה לא לוקח לו את הדברים? ככה, יש לי מלא דברים. אני מסודר. יש לי 16 חיים, יש לי... אתה יודע, הנשק הזה, נו, מכוונת זה, אני מסודר. יש פה עוד מישהו. בוא, אז אני מצטרף. תראה, הורדת אותו? הורדתי, כן. יאללה, בוא גרי. יאללה. איפה הג'יפה? אוקיי, זה... זה לא משנה, לא צריך. אני לא זוכר איפה הכנתי אותו, אחי. לא צריך, בוא, יש פה באמצע, בוא.
בוא תנהג אתה, בוא. בוא, תנהג תנהג, אתה, אני זהו. פה, יש לי את האופנוע, בוא תנהג, יש לי את האופנוע. טוב, אני למה? בוא תנהג, תעלה לי, בוא תנהג, בוא תנהג. טוב, אז תיתן. בוא תנהג אתה. יאללה, תעלה. תעלה אדום, תעלה אדום מאחורינו. רגע, נקנה משהו. אני מחפה עליך. יאללה, בוא. יאללה, אחי. מקצוען אתה. There might be some good supplies this way. שמת לב גם שאתה יודע, כאילו, לא יודע, לא רואים את The airdrop is coming. לא ראיתי את זה. כן, ואני מדבר איתך וזה. כן, יאללה. אתה יודע, אף פעם לא יריתי מהרכב עם המקלע? אני גם לא, אני ישר קופץ יורד מפוחד. כן, אני גם. I'm covering this spot. Never mind. תיסע פה שמאלה חזק. שמאלה חזק מולי. שמאלה, עוד שמאלה. תיסע שמאלה, יופי, פה ישר, עוד ישר, יופי, תמשיך פה. תיסע. פה ישר. יופי, תיסע ללוויינים. הנה הוא. תוריד אותו. תן לי כדורים! די. תפרץ אותו. וואלה, המקלע הזה באוטו סתם חרטה, אחי. הוא יורד לשתי דקות וזה, בוא. תעלה. סתם אחי. תעלה. לא, תעלה. Airdrop is coming. סתם חרטה, אתה יודע, זה נו. הוא יורד לשתי שניות, אחי. כי הוא לא יודע, מתחמם, אני יודע מה יש לו. כאילו זה טנק. בדיוק, ראית תראה כל האוטו שנייה נשרף. ובכלל לא עשית תאונות בכלל. זה מהאקדח נראה לי, אתה יודע אם אנחנו נראים בו הרבה אוטו נשרף, אחי. לא, אני יריתי עליו גם טרור. בנוריד. כן. בוא נראה. בוא נרד רגלי. אין לך איתורן משהו? איתור זה משהו? יש לי טורן, שכחתי. וואי, יש פה. הנה אחד פה. וואי, הנה מספר 1 הרג אותו. יש פה עוד אחד ליד מספר 2. נראה לי או שהוא יהרוג אותו או שמספר 2 יהרוג אותו. בוא נראה מה יהיה. הורדתי אותו. מספר 2 הרג אותו. תוריד אותו, מספר 2 הוריד אותו. הנה יש פה עוד אחד למעלה, בוא. יש שם מלא, בוא איתי. וואי, ראית אותם יורדים מהר? הנה כן, נשארנו לך. שמענו לך. תפוס אותו מצד שמאל, זר. וואו. נו. אין זונה, יש פה מלא ורי. בואו ורי. Fire sale. נו, Down to the last 5 teams. יופי. וואלה מת. וואלה אחי, איך ראיתי אותך קופץ, אחי? איזה תוצר. ראיתי 2-3 אחי. אמרתי וואו. ראיתי אותך קופץ מהגדר שם כמו קומנדו. The safe zone is collapsing. כן, בוא מפה, בוא תיזהר, נעשה להם מערב. כן, אני בא מהסיבוב. בוא נראה מה יש פה בקופסה. זהר, שלחת תתות. וואו, טייק. Airdrop. וואי, יש שם אצלך, תיזהר, אחי. וואי, מולי. תיזהר, אחי לי היקר. הורדתי את שניהם. כן, מקצוע, הנה עוד אחד. ואני אומר לך, ולא הוריד לי חיים אחד אפילו. איזה תותח.
נתחפה בו איפשהו. נראה לי הוא מחכה שהכחול יגיע ואז לענים. בוא איתי ורי, בוא איתי. לא, הכחול בא, תעוף משם. הנה, הנה, הוא פה מולי, בוא, אני... פה מולי, בוא. אני רואה אותו. איתך. הנה הוא. הנה הפנזן, הוא בורח לי, בוא. There might be some good supplies this way. Only 2 teams left. Getting close to victory. הנה הוא. Buy station is unavailable. הורדתי אותו. לא יודע מי הוריד אותו. בוא נראה. עכשיו איזה רמה אני, זה סיכנת חמש. אותי. בוא נראה איזה רמה אני. אני רמה 178. אני 111. 111.